חברים, מה קורה? ואני שמחה שבאתם לערוץ הזה, או שהסתכלתם והתעניינתם. אז היום אני הולכת לעשות לאח הקטן שלי כאן בתקופה הזאת, ומקווה שתהנו, נקרא לאח שלי. אז הנה אח שלי, ואתם יכולים לעשות בדיוק את הדברים האלה לאחים שלכם, או לילדים שלכם, שאנחנו במלחמה או בתקופה. הראשון שננסה איתם, זה אני חושבת שנשחק איתם במשחקים שהם הכי אוהבים. למשל אח שלי הכי אוהב ספיידרמנים ועורות כאלה, אז נתחיל לשחק איתו. אוקיי חברים, אז הדבר השני שנעשה היום זה אנחנו קנינו יצירות, או שיש לכם יצירות בבית, ונתחיל לצייר או לעשות את היצירות האלה. אוקיי חברים, אז אח שלי בחר את היצירת טושים ודף כזה צביעה מעילים ממש. אז שילו, יאללה, תפתח את הטושים. אוקיי חברים, עכשיו אח שלי פתח את הטושים. דווקא אני מאוד ממליצה, כי זה טושים כאלה קטנים לילדים, ממש קטנים. וזה ממש חמוד. אז שילו עכשיו יצבע, ונעבור לדבר הבא שהם יכולים לעשות. אוקיי חברים, אמנם אח שלי לא סיים לצבוע, אבל מחר הוא ימשיך, כי הוא רצה להשאיר קצת למחר. ובואו נעבור למשימה שלישית. אוקיי חברים, אז הדבר השלישי שאתם יכולים לעשות לאחים שלכם או לילדים שלכם זה לקרוא להם ספר. זה דווקא מעניין אותם, כי הם עכשיו יותר קטנים וצעירים. ועכשיו אח שלי יבחר ספר, ואני אקריא לו אותו. אחרי שסיימתם לקרוא להם ספר, אז אתם יכולים לשחק איתם במשאיות, או להמשיך לשחק איתם במשחקים שלהם. היי חברים, אם הילדים שלכם או האחים שלכם יש להם הרבה צעצועים, כמו אח שלי, אז אתם יכולים להגיד לו שיבחר 3 משחקים, אם אתם לא רוצים לפלגן את החדר. אז אני אגיד לשילו עכשיו שיבחר איזה 4 משאיות ואיזה 5 ספיידרמנים, והוא ישחק בהם. אוקיי, אז הדבר הבא שאתם יכולים לעשות זה אם יש לו ספה כזאת בחדר, אז אתם יכולים להזיז לו אותה שהוא ייסע עם המכוניות שם. אני הזזתי אותה ככה ליד הארון, ועכשיו הוא ייסע בכל המרחב הזה, דווקא יש לו מרחב גדול, וזהו. תנו לייק ותרצו לערוץ. אוקיי, מקווה שנהנתם, כי זה היה הסרטון להיום, ותרשמו לערוץ, כמו שהוא אמר. ביי.